מדהימה אותנו, נשמע, אוקיי, יאללה, מוכנים? שלוש, ארבע, ולקפוץ! טוב, אז מה הולך חברים, כאן דקוין ובסרטון שלו, מה שאני הולך לעשות זה מפה דרופר עם קאץ'. חבר, יש קאץ', יש קאץ' במפה הזאת, מה שאני הולך לעשות זה בעצם סוג של מפת פרופאנט עם דרופר. אנחנו בעצם הופכים לחפצים שונים ונכנסים לתוך מפה דרופר, מפה משוגעת, אבל דקה לפני שאנחנו מתחילים, רציתי לבקש מכם לא לשכוח לעשות סאב לייק, ולפעמים לכפתור פעמון, תקבו חי באינסטגרם שהופיע כאן עכשיו על המסך, לינק להגרלה מטורפת בתיאור חבר, לא לשכוח לעשות כל השלבים, לעקוב אחרי כולם באינסטגרם, גם ביוטיוב, לא להוריד עד סוף ההגרלה, ובואו נתחיל בסרטון. טוב, אז יאללה גל ו-OCI, מה אני בעצם צריך לעשות? לקפוץ פה לטרלולדה הזה? אוי! אוי אוי אוי! חייב שרציתי להגיד לכם, בסרטון של היום זה הולך להיות גם עם OCI וגם עם גל כהן! שדרוג! אוקיי, מה, למה אני צריך להפוך? רגע, איפה אתם? למה אתם לא פה איתי? בואו נאמר, איפה אתה? אני פה הפכתי לסל! אני סל, אחי! איפה? באיזה צבע אתם, אחי? יש פה צבעים! אני מת, נכון. רגע. או, הנה ראיתי, ראיתי איפה אתם, ראיתי, אוקיי, אוקיי, הנה אני בא, אני בא, אני בא. ולקפוץ! והנה פה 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 אתם רגע ו... על הבלגן רגע למה צריכים לעבור? למה צריכים להפוך? איפה אתם? למה אני צריך לה... או! תראו אותנו נשמע אוקיי יאללה מוכנים? שלוש ארבע ולקפוץ! עברתי לא! בוא נראה רגע להפוך לזה זוז מה מי הצליח? מי הצליח? גל עברת? מה, נודר באלוהים שאני קפץ על זה, אחי? מה, אחי, אני לא מצליח לעבור את זה. מה זה, אחי, איזה מטורף זה. בוא נחפש פה איזה משהו יותר קטן להפוך אליו. גל, אתה לא הופך לקרח, אחי, ראיתי. כי, אחי, אם אתה הופך לקרח, לא, אבל זה המטרה, יא רמאי, זה המטרה. לא, אבל יש שם, אחי, יש שם חור שאי אפשר פשוט לעבור אותו. הנה, נכנסתי בו, אחי. רגע, יורה. אה, מה? טוב, תקשיבו, אני רגע רוצה לנסות את זה בלי הקרח כדי לבדוק אם אפשר לעבור את זה. רגע, הנה, ימין, דקה. איי וואי אחי תשמע, הלו, עידן, זה פשוט הרג אותי, למה זה הרג אותך? אני לא יכול לחזור לחיים, אני לא יודע למה. אז תעשה אנד גיים, תעשה רגע אנד גיים. טוב עוד יאללה חברים, כמו שאתם רואים חזרנו למשחק ואנחנו הפעם נתחיל עם פה, עם הדבר הראשון, נראה לי זה הדבר הראשון, אין פה, למה לא רשום פה שלבים אבל? הלו בלאגן, אנחנו פה מתחילים, אוקיי, אנחנו צריכים להפוך לעוגן, אני בשוק, רגע לא לקחתי זה, לא לקחתי את הפרופאנט, לא לקחתי את זה שהופכים, זרוק לי רגע, זרוק לי רגע אותו. זרוק לי רגע, איפה? אופה. אה, יש לך שתיים על הבלגן, אוקיי, יאללה, בוא נראה. יואו, אחי, להיות בהוגה. תראה את גל שם, אחי, אני בשוק. הולי שיט. איך זה אפשרי? בוא נגל הקרוב לעבור את זה, אחי, נשבע שגל הקרוב. רגע, מילה שאפשר, אחי, איזה הזיה זה. רגע, מפה מהצד. איי. פיגי מהצד. כן, הנה, יש שם פתחים כאלה, חריצים קטנים כאלה, גל. הצלחתי, אחי. עברת? לא נכון אחי! היי! תצמד את הצמיג במילימטר! נראה לי מסביב. איך קל אחי? איפה? מאיפה אתה קופץ? איפה? הנה, הצלחתי. היי! יש, הצלחתי! יואו! היי! עברתי! לא! מה? אחי! זה הראה לי שהעוגן על זה! מה? אני בשוק אחי! אחי, נשבע שאני בשוק! רגע, איך עושים את זה? שוב פעם, תראה לי אור. בוא נראה, לקחת את זה. כן, אני רואה אותך דקה. נצמד לפה. רגע, אוקיי, לקחת את זה. להצמד לכאן, רגע, אוקיי. יואו, אחי, תסמד את עצמי מילימטר. אני נתקע בזה, אני בשוק, אחי. מה, אחי, אני לא מבין. זה מקולקל. דקה, מפה. יאללה, קח. רגע, למה זה... אוקיי, דקה. זוז רגע. אחי, אני נתקע בזה, מאיפה אתה עובר? אני לא מבין. כבר אתם גרועים, אה? אני הכי טוב בדרופר בעולם. מאיפה אתה עובר, אחי? תראה לי רגע. אומייגד, לא. אני קפצתי דוח לאמצע. לא ככה. אז איך, אחי? אני לא מבין. אני חוזר לכם. אני נתקע! אני רואה שאתה עובר את זה ואני לא... הנה, איך הוא... איך אתה עובר את זה? מה, אני בשוק, אחי? אני פשוט נתקע שם. הצלחתי לעבור. אני בהלם! אני בשוק, אחי, תראה לי איך אתה עושה את זה. רגע, לא, זה לא אמור להרוג אותי, אבל. דקה, הנה ככה, נכנס לכאן. הופה, ו... לא מאמין, אחי, אני נחתי ליד הצמיג. אני בעברתי. רגע, הנה, מכאן, עכשיו ככה. רגע, והנה לצמיג. אחי, אני לא יודע לכוון את עצמי. אני נוחת שם וזה פשוט מנחית אותי במקום אחר. איך אתם קופצים ככה אחי, איך אני רואה את זה, אני בשוק. איזה גאוני זה.
לא, או אחי, שאני אלך קדימה. כן, אני כאילו פעמיים רצוף כבר הגעתי לשם, וזה פשוט לא קפיץ. רגע, רגע, הנה אני עובר את זה. עכשיו מפה, רגע. לא. קדימה, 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 קדימה. עברתי! עברתי, נשמע, עברתי! טוב אתה. עברתי זה, אני בשוק, אחי. על הבלגן. אוקיי, אוקיי, בוא נראה, בוא נמשיך, בוא נמשיך. או, מה, אבל חזרתי לי, עכשיו צריך לעבור את זה עוד פעם, נראה לי. או, עכשיו תקשיב, עכשיו הנה, עכשיו סיימנו את השלב הזה, אנחנו עכשיו עושים שלב אחר. בוא, בוא, גד, אתה כבר עברת את זה, אז תחזור מהצד השני. יאללה, אור, לא, אחי. טוב, אז חברים, כמו שאתם רואים, גל עבר את זה והצליח לעבור, אנחנו עכשיו, מה זה, מה הפכת? הפכת לשלט, אני בשוק, רגע, בוא אני. וואלקם טו דה דרופר אחי. אוקיי, יאללה, בואו נעבור לכאן. יא, איזה דרופר, איזה דרופר. הנה, פה היינו, עשינו את זה, עכשיו בואו נלך לברות, בואו נלך לכאן. ועכשיו לקפורט, ובואו נראה, זה מעלה אותי למעלה, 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 למעלה. לא, אחי, לא הגעתי, מה, אני בשוק, איזה כישל אני, אחי. תראה, מה... נשבע, אני מצליח את זה, אומייגאד, זה לא טען לי, זה... אימא, תראו איזה קטנים אנחנו, אחי, אני בשוק. מה זה, אחי? זה לא טען לי, זה, אחי. כן, כן, גם לי זה לא טען לי, זה. עכשיו, מה? אחי, זה טען לי, זה בדילי, לא הבנתי לאן לקפוץ, מילה זה אחד הקלים. אנחנו הופכים לכסף, על הבלגן, אחי, אני דולרי, מה היום קוראים לי דולר? אחי, עברתי את זה. עברת? עברתי את זה, אחי. דקה. עברתי את זה. לא, אחי, נתקעתי, אני רואה זה בדילי, אחי, הכסף בא בדילי, למה הוא בא בדילי? אני לא מבין. גל, אתה גם רואה זה? אתה גם רואה זה בדילי, כאילו? היית כל כך קרוב. אתה מבין, אני לא יודע. אני לא מבין לאן כוון את עצמי, אני לא מבין, באמת שאני לא מבין. בוא נראה, הנה, הפכתי לזה עכשיו. אוקיי, יאללה, בוא ניקח את זה, רגע. ויהיה קצת לוגים, אוקיי? והנה, הנה, אני רואה את זה, כן, כן, כן. הנה, הצלחתי לעבור את זה. אוקיי, אחי, זה הרבה יותר קל ככה, מילה שזה הרבה יותר קל ככה. כן, כן, כן. יאללה, בוא נראה, אני הופך לכסף, ולקפוץ פה למטה, אופה, הנה, אני רואה את זה, טוב, אתה. רגע, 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 להיכנס לאחור. איי, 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 אחי. איי, איי, אני בשוק, אחי, כמעט נכנסתי שם. רגע, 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 רגע. לקחת את זה. עכשיו, דקה, לקפוץ. אוקיי, הנה, אני קופץ כאן, לתוך זה. רגע. נו באמת אחי, איך עברת את זה אור, איך עברת את זה כזה מהר? דקה דקה, אתה מבין גל גל, תסתכל, אני קופץ פה לחור הגדול. איי! אחי, אני קפצתי גם לחור הגדול. דקה דקה, תסתכל, תסתכל. בוא נהיה רגע דולרים, לקפוץ, אוקיי, סבבה, הנה. עכשיו הנה הנה, לתוך החור, כנס לתוך החור, איי! אני לא מצליח לכוון את עצמי. לאיזה חור נכנסת אור, אחי? איך עשית את זה כזה מהר? יאללה, אמצעי. מה? אבל אחי, למה זה הורג אותי? אני... תשמע, זה מראה שאני בכלל לא מגיע. רגע, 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 הנה, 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 בוא נכנס לאנשהו. אין, איי, איי, אחי, זה מזל, מילה שאתה מפוקסיונר, אחי. דקה, גל, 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 סתכל, פה מהצד זה הרבה יותר קל, אחי. אני עובר כל ניסיון, סתכל. מפה יש פה חור קטן כזה. ואז הנה, הנה, גם פה יש חור קטן. איי, אבל אז אתה מבין, אני צריך ללכת כאן. אני לא מאמין, אני צריך להגיע לזה. בוא ננסה, רגע, בוא, סתכל, סתכל, גל. דקה, הנה, מפה, עכשיו לכאן. יואו, נגעתי בסמיג, אני נשבע לך אחי, שמעתי את הבליק, מילה שמעתי זה, מבטיח לך שכן, אחי נגעתי בזה גל. מה עידן, אני מאמין לך אחי, נעמדתי שאלה, אתה מנסה להוכיח לי. אחי, מילה נגעתי בצמיג, אחי, אני אוכל תסביך. רגע, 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 אחי, אני, הוא מת לי על הצמיג, הוא מת לי על הצמיג, אחי, מילה שאני לא מבין למה אני לא נוחת שם, מבטיח שזה סתם הורג אותי. היי. אחי, אני עברתי את זה, ומדתי באוויר, כי... אוקיי, אוקיי, בוא נראה, בוא נראה, עכשיו אני עובר את זה, עכשיו, עכשיו, עכשיו. דקה, בוא נעשה כאן, נעשה לכאן. נשבע, זה נטו מזל, זה נטו מזל, באמת. יו, יו, אחי, מילה, נכנסתי בדיוק שם. איך לא עברתי את זה? זה לא גיוני, אחי, זה לא גיוני. אני... יו, יו. עד שהיה לי מזל ונכנסתי בדיוק לחור שם. עד שהיה לי מזל. דקה, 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 להיכנס פה לאיזה חור. יו, אחי, אין איזה, אחד למיליון. איך עברת איזה, איך, יא צ'יטר. אוקיי, רגע, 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 להיכנס לפה. אוקיי, אוקיי, נכנסתי לתוך אור, אחי. אני מלטף את זה. אחי, אני מלטף את זה, אני לא צוחק. בוא נראה, ולהיכנס לכאן. תביא, אחי, תראה איך סתם מתים פה כמו לוזרים, אחי. אוקיי. גל, אנחנו עוברים את זה עכשיו, שמעת אותי? עוברים את זה עכשיו. הקטע שגם אני יודע את זה שזה לא קשה, עידן. אני יודע את זה שזה לא קשה. כן, אחי, זה לא קשה, אני גם לא מבין, מילה שזה לא קשה. בוא נאחי, זה לא, פשוט לא נותן לי להעתיק את זה של הכסף, נשבע. איי, אי אפשר לעבור, בוא נדבר, חורים קטנים מדי. בואו נדגים לכם, נדגים לכם איך עוברים את זה, אני בא. רגע, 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 אל תבוא, אל תבוא, אחי, זה סתם אחר כך תדפק. רגע, לקפוץ. מה, אחי? נודע שאני יודע איך לעבור את זה, עידן, נודע שאני יודע איך. איך, בוא תגיד לי איך, אני רוצה לדעת, איך, תגיד לי, איך, איך עוברים את זה. רגע, יאללה, קפוץ. בא, אחי, יורד, בוא, אחי. יורד. אחי, אבל יש שם שני חורים, למה זה הרג אותי? אני גם, אבל אני גם נחתי לצמיג, אבל אין, אחי, זה לא אפשרי. אחי, צריך פשוט להצמד, אחי. בוא נראה, הנה זה יצמד. אחי, ממה אני באתי? כן, כן, גם אני לא הבנתי עכשיו ממה אתה. ממה אני באתי? אחי, נשמע שאני אחי, אני קפצתי! זה הקפיצתי על הצמיג, אחי! הצמיג הקפיצתי! מבטיח לך, אור, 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 בוא לשם למטה, אחי, מבטיח לך שזה הקפיצתי. תראה, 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 אחי, תראה זה. תראה זה זה, אחי. מילה שזה הקפיצתי. אוקיי, אוקיי, זהו, אין סיכוי עכשיו אני לא עובר את זה. What the fuck?
אני הייתי על צמיג. באמת שאני לא מבין מה קורה פה. באמת שאני לא מבין. שמו, אני לא מצליח כאילו לדחות על זה רגיל, כי אני לא יודע מה הרגליים. כן, אני גם לא יודע מה הרגליים שלי. תקשיב, גל, באמת הייתי שם עם הרגליים, אחי, אני עמדתי על זה. טוב, אז כן, חברים, זה הסרטון שלנו הפעם. מקווה מאוד שהייתם. אם ילדים יתקרסו, צאב לייק, ולשתף את המפה מאוד. תנו לייק, חברים, תנו לייק. אם נגיע ל-2500 לייקים, אנחנו נמשיך את המפה הזאת, כי נשארו לנו פה עוד כמה שלבים. אני דידי כהן, חברים, זה היה אור סי-איי וגל כהן. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה, בוא. Billy got buzz like a motherfucking chaos. You are not new, motherfucker, you LOL. I am the goat, and yes, Billy is new. I will never stop working, little bitches like Duracell. Hey, Billy don't.